הדרך שבה ההונאה הזו עובדת היא שהם מרמים את דניאל הגן להאמין שהם מסוכסכים איתו. הפרוטוקול של דניאל הגן הוא להתנהג כאילו זה אמיתי, גם אם זה לא, כדי שנקבל מדד מה הם יעשו במקרה שתוכניתם לא תתגלה. המשמעות היא שדניאל הגן מגלם את דמותו בחינם מכיוון שהוא קורבן ונאלץ לשחק את הדמות המעונה הזו. זו תוכנית במיוחד לאנשים מתעללים שישלמו עליה. אנשים כמו מנכ"לים, עורכי דין ופוליטיקאים. עורכי דין במיוחד מכיוון שתביעות משפטיות יכולות להתרחש ואכן קורות שהופכות לעתים קרובות להונאות ליטיגציה אינסופיות. זו הסיבה שיצרתי את הסרטון בדיקות בגידה. בסרטון הזה אני אומר שארגוני טרור טרנסלאומיים מרחפים סביבי לעתים קרובות. זו התעללות מינית וגם גניבת קניין רוחני. אני רוצה גם להוסיף שזה סוג של עבדות להכריח אותי לשחק את הדמות הזו על ידי התעללות בי בפומבי.